מה אבא? מה שני? מה קורה עם הכסף? יש קצת בעיות, אבל אני עובד על זה. כמה פעמים אמרתי לך, אל תתעכב עם הדברים האלה. יאללה אבא, עזוב אותי, כבר אתה תחת שישיג את הכסף הזה. אל תפריע לי את הגב, ברור? טוב אבא, טוב. כל הזמן אתה מחפש אותי, נמאס כבר. אתה לא מעריך אותי, אתה לא מעריך את מה שאני עושה בשבילך, בשביל המשפחה, בשביל העסק. לאן אתה הולך? הולך, מה זה משנה לאן? עוד פעם למור? לא אבא, אני לא הולך למור. עוד משהו? אם לא היית הולך למור, לא היית מגיב ככה. טוב, אז אני הולך למור. כמה פעמים אמרתי לך, תפסיק עם השטויות האלה. תתחיל להתעסק בדברים החשובים בחיים, ברור. תעזור בילויים, תעזור בחורות. כמו שאמרו חכמינו, זיכרונם לברכה, דם סמיך ממים. מאי, אתה בא לרקוד? לא, אין לי כוח. למה? מה קרה? סתם אבא שלי, מעצבן אותי. לא אמר. שם צריך ללכת. מעצבן אותי בכוונה. זהו? רק זה? לא, שום בעיה. חייבים לנו כספים. נו, אז מה הבעיה? לך אליהם. תביא את הכסף. מי הם בכלל? יודעת מה? קשר לקרנה. עזוב, ממי. לך אתה. אל תסמוך על אף אחד. צודק. מה היית עושה בלעדייך, אה? אתה יראה איך אני אוריד לך נשמה. כבר מני. איזה כסף? נסו, אל תעצבן אותי, שאל אותך איפה הכסף. שימי, עדיף לך ללכת פה עכשיו. אנחנו שמחנו עליך, שתי חרות. יאללה, זז מפה כבר! אני לא זז מפה עד שאתה לא מביא לי את הכסף, הבנת? מור, נשמה שלי. מה קרה? מישהו עשה לך משהו? מישהו תקף את הדודים שלי אתמול, במועדון הפינג'ויה. האחים בכר? אל תגיד לי שאתה קשור לזה. מה? האחים בכר הם דודים שלך? הם האויבים הכי גדולים שלנו. בדיוק עכשיו שולחים את קרנף לחסל אותם סופית. מה? תעצור אותה מיד! בטל את החיסול. בטל את החיסול אמרתי. מה הקשר אליך? לדודים שלי יש בכלל חנות ממתקים ענקית בבית שאן. והולך להם ממש טוב. מה טוב, מה טוב? כמה יכול להיות טוב בעיירת פיתוח כמו בקעת הירדן? את יודעת כמה חמצוצים צריך למכור בשביל לקנות מרצדס אחת? הלכה. שימי. אבא. מה שימי? למה ביטלת את החיסול? הם למדו אותה, צריכים לחזור את הכסף. הם אמרו לך את זה? אני אומר לך שהם יחזרו את הכסף. שימי, למה בוטל החיסול? כי הם דודים של מור, בסדר? מה? מה אתה לא מבין? הם דודים של מור. איך? אני לא יודע דבר כזה. גם היא לא ידעה, היא חשבה שמוכרים לה חמצוצים בבית שאן. מה בית שאן? אתה יודע כמה חמצוצים צריך למכור כדי לקנות מרצדס? גם אני אמרתי לה את זה. קיצר, אבא, אל תדאג, סמוך עליי. אל תדאג לזה שימי, שאבא שלך יקרא לך קדיש. זה מה שאתה רוצה. הכל יהיה בסדר, אתה אף פעם לא סומך עליי, אבא. אתה מערב פה רגש. איך אני אסמוך עליך? פעם אחת, תסמוך עליי פעם אחת. קח תפריך על הפרדס, תוריד אותה.
שימי? שימי זה אתה? מי אתה? מה אתה עושה בבית? מה? אתה נוגע? מי אתה נוגע? במי אתה נוגע? הכל בסדר, הכל בסדר. מה נעשה עכשיו? אין לי על מי לסמוך, מור, כולם שקרנים. אפילו אבא שלי שקרן. בואי, הולכים. לאן אנחנו הולכים? שימי, אני לא מבינה, לאן אנחנו הולכים? בוטחת בי? מה? אני לא מבינה. את סומכת עליי?